שלום לכם. השבת בעזרת השם נקרא את פרשת יתרו. בפרשת יתרו ישנם שני נושאים עיקריים, יתרו ועצתו, וכמובן מעמד הר סיני. הפרשה פותחת, וישמע יתרו כהן מדיין, חותן משה, את כל אשר עשה אלוקים למשה ולישראל עם עמו, כי הוציא את ישראל ממצרים. אומר רש"י, מה שמועה שמע ובא? ורש"י מתרץ, קריעת ים סוף ומלחמת עמלק. שואלים, האם הוא לא שמע שבני ישראל יצאו ממצרים, שהמצרים קיבלו 10 מכות, את 10 המכות? לא שמע שהשם הוריד את המן, המתיק את המים במרה? איפה כל הדברים האלו? מתרצים שדווקא את שני הניסים האלו, אומר רש"י, קריעת ים סוף ומלחמת עמלק, כי בהם בני ישראל הם השתתפו בצורה פעילה, לא סבילה. כמו שאנחנו רואים, שכתוב בקריעת ים סוף, ויבואו בני ישראל בתוך הים ביבשה. קודם כל נכנסו למים, ואז נעשה להם הנס, אז נקרא הים. אז הם כן האמינו. דבר שני, במלחמת עמלק, כתוב שמשה אומר ליהושע, בחר לנו אנשים וצא לכם בעמלק. לכן בא יתרו להודות להשם על הניסים האלה. גם שאר העמים שמעו, אבל הם לא באו. הוא שמע ובא. באותו דבר אומרים חז"ל, כשהיה קריעת ים סוף, ראתה שפחה על הים מה שלא ראה יחזקאל הנביא. וכידוע שיחזקאל הנביא בספרו מתאר מעשה מרכבה, הוא מתאר בפרוטרוט. אז מה ראתה שפחה על הים? למה אין תיאור? אין תיאור, כי היא לא הפנימה מה שהיא ראתה. לכן היא נשארה שפחה. בניגוד ליחזקאל, שאולי ראה פחות מאותה שפחה, אבל הוא פירט בפרוטרוט את כל מה שהוא ראה. השאלה שלנו היא, מה איתנו? כמה ניסים אנחנו רואים? האם אנחנו באמת מפנימים ומתרגשים ממה שקורה לנו, או שאומרים מקרה הוא? זאת השאלה. כדי לחדד את זה, כדאי שנהיה דומים ליחזקאל, ולא חלילה לאותה שפחה. עוד דבר קטן, יתרו רואה איך משה שופט את העם מבוקר ועד ערב. כולם עומדים בתור, לא הספיקו לבוא למחרת. יתרו אומר, לא טוב הדבר אשר אתה עושה. לא יישאר לך זמן. מה זה הדבר הזה? זה לא נראה לעניין. תמנה לך 10,000, 10 מאות, 50, 10. הם ישפטו את העם, רק הדברים הגדולים, הקשים, אתה תשפוט. כל השאר שהם יסתדרו. מספרים שבזמנו הרב מרדכי אליהו עליו השלום, בכל יום שישי היה פותח את הלשכה שלו והיה מקבל קהל. אנשים היו באים מוקדם כדי להירשם, כדי להיכנס לרב מרדכי אליהו. זה הגיע למצב כזה שאנשים הגיעו ביום חמישי בלילה, אפילו מצפת. ישנו שמה כדי להיות ראשונים להיכנס לרב מרדכי אליהו. אני לא מבין. הרב לא ראה שצורכי עם ישראל מרובים? הרב לא ראה שאנשים באים ורוצים להתייעץ? מה הבעיה בשבילו? שיגיד לרבנים שהיו איתו או לדיינים, נפתח עוד כמה לשכות, וכל אחד יקבל כמה מהקהל, ככה נגמור את התור מהר מאוד. לו יצויר שהיה עושה כך. היה פותח 10 עמדות לקבלת קהל. כמה אנשים היו מחכים אצלם, וכמה היו מחכים אצלו? התשובה היא ברורה. אצלו כולם ואצלם אף אחד. רבנים יש לכל אחד בשכונה שלו. רבנים יש לכל אחד בבית הכנסת שלו. הם רצו דווקא את הרב מרדכי אליהו. את המיוחד שבו, אותו הם רצו. אותו הדבר משה רבנו. משה התבייש להגיד ליתרו, יתרו הם רוצים לדבר דווקא איתי. הם לא רוצים 10,000, 10 מאות, 50, 10. הם רוצים אותי. אבל בצניעות שלו, בענווה שלו, הוא אמר לו באמת זה רעיון טוב, לא חשבתי עליו. אני אעשה את מה שאמרת. וכך הוא עשה. משה רבנו, הענב מכל האדם, אפילו את הדבר הקטן הזה הוא התבייש להגיד, הם רוצים דווקא אותי. יהי רצון שנלמד מאותה ענווה המדהימה של משה רבנו, ונזכה גם אנחנו לקבל ולקיים את התורה. שבת שלום ומבורך.